לכן כל אחד מאיתנו צריך לדעת. העבודה שלנו כל הזמן, כל החיים שלנו, זה לא לנסות לעשות, להיות חקיינים של אף אחד. אני לא חקיין, אני לא קוף. אני לא מרחקות בן אדם. לא באופנה שלו, ולא בתספרות שלו, ולא במוזיקה שלו. לא, ממש לא. אני אמור להיות איך שאני אמור להיות. איך שהועיד לי הקדוש ברוך הוא מן השמיים. מה השם רוצה ממני. ונמצא חיים ושכל טוב בעיני אלוהים ואדם. קודם כל אלוקים. לא יודעים מה אתה אומר. אחרי זה תמצא חיים בעיני אנשים. אבל זה עבודה. חפשים כל היום לעשות חשבון מה הוא יגיד. מה אכפת לי מה הוא אומר. מה זה מוסיף ומה זה מורה למעלה ומה זה מוריד. אם אתה החלטת לאכול איזה מאכל שאתה אוהב, אני אשאל אותך שאלה. ואתה אוהב את זה. וכולם מתחיקו לך שאתה אוכל. זה עניין לך? אתה מתעסק לי באוכל שלי. לך הביתה. עד הצלחת, חברים, חנוכים. עד שגע אותי, אני אוהב את זה. אתה מסתכל עליו? השתבח שמו לעד, אוכל, מה זה אוכל? פותח את פי בקדושה ובטהרה, בשירה ובזמרה. הכל בסדר. אין לי בעיה. אתה אוהב איזה בגד מסוים, מישהו יגיד לך, תשמע, אני לא אוהב את זה. אל תאהב, אבל תלבש אותה. אני אוהב. אתה מסתכל על עצמך, לומד אותך מאחרים. פתאום מגיעים לעבודת השם, מה השכנים יגידו? מה תגיד הסבתא? מה אכפת לי? מה אתה אומר? מה הקדוש ברוך הוא אומר? שבת קודש זה לא למכירה. תפילין זה לא למכירה. הקדושה של הבית שלנו זה לא למכירה. הטהרה של הילדים שלי, החינוך שלהם זה לא למכירה. זה לא תלוי באיש כזה או אחר. זה תלוי רק במציאות העכשווית הברורה שהקדוש ברוך הוא אמר לי. זה טוב. את זה תעשה, את זה אל תעשה. לא אכפת לי מה יגידו בני אדם. ולכן, אחים יקרים, מה שאני אומר לכם, ברגעים הללו, העבודה שלנו זה לגלות אמונה גדולה, לגלות ביטחון אדיר בשם יתברך, לגלות אהבה גדולה לשם יתברך.